כמה ביטוח חיים אני צריך בעצם? בוא נסתכל על הלוח. נניח שהילד הצעיר ביותר הוא בן 4. עוד 17 שנה הוא יהיה בן 21 ויעמוד בכוחות עצמו. 17 כפול 12 משכורות חודשיות כפול שכר של 10 נטו לצורך הדוגמה, ייתן לנו 1,840, כלומר 1,840,000. זה כמה ביטוח חיים שאני צריך. את זה גם אפשר להבן לפי ריבית של 4% ולעגל את זה למיליון וחצי, משהו כזה. עכשיו בוא נסבך את הדוגמה קצת. נניח שה-10 נטו הזה, זה לפני שהבאתי בחשבון שאני מקבל קצבת שערים עד גיל 21 מהקרן פנסיה שלי. כלומר זה כבר לא 10. עכשיו זה 5. נכון? 10 פחות 5, אז אני כבר לא צריך 1,840. עכשיו מספיק לי רק 920, כי בעצם הקטנו את כמה ביטוח חיים שאני צריך. בוא נניח שהסכום הזה זה משכנתה. בוא נניח שעשיתי חישוב, נכון? זה כמה שאני צריך ביטוח חיים, אבל בוא נניח שה-920 זה בעצם משכנתה, כלומר בדיוק חצי. אז אני יכול גם לקחת את 1,840 פחות 920, כלומר בסופו של דבר אחרי קיזוז של המשכנתה אני צריך רק 920,000. וזאת הצעה לחישוב ביטוח חיים.